שלום לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני אראה לכם איך לפתור את הבעיה הזאת ומה לעשות כשאתם נתקלים במצב כזה שכל התצוגה משובשת והפוכה. מה שראיתם כרגע זה היה צילום מסך של תצוגה משובשת. חשוב להגיד שזאת הייתה רק דוגמה אחת, כמובן שהמסך יכול להסתובב לכיוונים נוספים. אז בואו נעבור לפתיח ותראו איך פותרים את הבעיה. אני מדגימה כאן על Windows 10. אם אתם נתקלים בתצוגה משובשת לכל כיוון שהוא, מה שעושים בדרך כלל, לוחצים במקלדת על Ctrl-Alt ועל אחד החיצים בהתאם לכיוון הרצוי. ברוב המקרים, זה אמור לפתור לכם את הבעיה, אבל לא תמיד זה עובד, ואני אראה לכם כאן פתרון נוסף שאמור לסדר את הבעיה באופן מוחלט. מה שצריך לעשות זה קליק ימני על שולחן העבודה, וללחוץ כאן על הגדרות תצוגה. אנחנו נמצאים כאן בהגדרות צג, Display, ואנחנו צריכים לעבור לכאן להגדרת כיוון. ההגדרה שאתם צריכים לסמן זאת ההגדרה הזו לרוחב. רק את האפשרות הזאת, פשוט לרוחב. זה הכיוון המתאים שאמור לסדר לכם את המסך במקרה שהוא יתהפך או יסתובב מכל סיבה שהיא. אז הראיתי לכם כאן שתי דרכים לפתרון הבעיה. אפשר לנסות לעבוד עם מקשי המקלדת, ואם זה לא עובד, אז תנסו את הדרך הזאת לפי ההגדרות. אם הסרטון הזה עזר לכם באיזושהי צורה, אני אשמח לשמוע, תכתבו לי כאן למטה בתגובות, ואתם מוזמנים כמובן לשתף את הסרטון הזה עם אנשים אחרים, כדי שהם ידעו מה לעשות במקרה שהם ייתקלו באותה בעיה. ותירשמו לערוץ כדי שתישארו מעודכנים ותקבלו הודעה על כל סרטון חדש. תודה רבה על הצפייה, שיהיה לכם יום נפלא, ואנחנו ניפגש כרגיל בסרטון הבא.